שבת בנוח. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט, לרגיעה. תנשמו עמוק. תשאפו את האוויר דרך האף. ותנשפו אותו דרך הפה. לאט לאט. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. ולהרגיש את הדופק. תתחברו לקצב הפנימי שלכם. אפשר לגעת בשורש כף היד או בצוואר. פשוט להתחבר לקצב הפנימי. תנו לו לאט לאט להירגע. אתם יכולים להרגיע אותו. תרגיש את הגוף, את השרירים. תשחררו את כל המתח מכפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן, את החזה, את הגב, הכתפיים, השכמות. תרפו את הידיים. שחררו את הפנים, את האיברים בפנים. תשחררו את כל הגוף. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו איך אתם רגועים ונינוחים. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, הכל בסדר. הם רגועים ונינוחים. דמיינו מולכם דבר שאתם רוצים להגשים. תראו אותו בתוך כדור של אור. מה אתם רוצים? משהו שאתם מאוד רוצים שיתגשם. תראו את התמונה מולכם, תנו לה להגיע. אתם יכולים לראות אותה כמו תמונה או לדעת אותה, כמו סיפור. זה אותו דבר. תראו את הדבר שאתם רוצים מולכם. תנסו לזהות מה אתם מרגישים כלפיו, מה חוסם אתכם מלהצליח. אם יש בכם פחד, תעטפו אותו בכדור של אור ותשחררו למעלה ליקום. חוסר אמונה שלא תצליחו, שאתם לא יכולים, תעטפו בכדור של אור ותשחררו. אם יש מישהו שמפריע לכם להגשים את הדבר,
תעטפו אותו בכדור של אור ותשחררו. כל דבר שאתם מזהים שמפריע לכם, תעטפו בכדור של אור ותשחררו. תנו לדברים לצאת. אם מישהו אמר לכם שאתם לא יכולים, תעטפו אותו בכדור של אור ותשחררו. אם מישהו אמר לכם שאתם לא מספיק חכמים, מוצלחים, יפים, תעטפו בכדור של אור ותשחררו. אם אתם לא מאמינים שאתם יכולים, תעטפו את זה בכדור של אור ותשחררו. תנקו את כל החסימות, תאפשרו להם לצאת, גם הדברים הכי טיפשיים, תוציאו, תעטפו בכדור של אור, ותשחררו למעלה למעלה, עד שהם ייעלמו בשמיים. כאשר תסיימו לשחרר את כל החסימות, תראו שוב את הדבר מולכם שאתם מאוד רוצים, אבל תראו אותו בצורה הנעלה ביותר, שאתם עושים את זה, שאתם מצליחים, שאתם משתנים, העולם משתנה. תראו את זה בדיוק כמו שאתם רוצים שזה יהיה. תראו את התמונה בהירה, ברורה, מולכם בתוך כדור של אור. ואת הכדור הזה תשימו בתוך הלב. תרגישו איך האור זורם מתוך הלב לכל הגוף, למוחות, לידיים, לרגליים, לכל איבר, לכל תא בגוף. אתם סופגים אותו, את הכדור הזה, את התמונה הזאת, את התמונה הנעלה. אתם אומרים לעצמכם, אני שולטת בחיים שלי, אני יכולה להגשים כל דבר שאני רוצה, יש בי את הכוח, אני מאמינה בעצמי, אני מאפשרת לכוחות שלי לזרום אליי. תנו לכם להיות קצת בשקט עם התמונה הנעלה. כשתסיימו תספרו מאחת עד חמש ותחזרו לכאן ועכשיו. יום נפלא.